שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם קבוצות של מטריצות מיוחדות, והפעם מטריצות אלכסוניות. בואו נראה מה זה. מטריצה מסדר n על n, ריבועית, שבה יש 0 מחוץ לאלכסון, נקראת מטריצה אלכסונית. כל מה שאנחנו דורשים, 0 מחוץ לאלכסון. בואו נראה איך היא נראית. הנה A, היא תהיה אלכסונית, אם יש איזה שהם מספרים באלכסון, לא יודעת מה, לא מעניין, מה אותי מעניין, 0 מחוץ לאלכסון. הנה משולש עליון, הנה משולש תחתון, ושם יש לי אפסים. דוגמאות, 1, 0, 0, 2, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, מינוס 5. למה אלה אלכסוניות? כל מה שמעניין אותי לבדוק, מה יש מחוץ לאלכסון? משולש עליון ומשולש תחתון אפסים. משולש עליון, משולש תחתון אפסים. זה מה שמעניין אותנו. בואו נראה כתיבה מתמטית. A במקום ה-IJ, כלומר AIJ שווה 0 עבור I שונה מ-J. זהו. שימו לב שלא אומרים לי שום דבר על אברי האלכסון. למה? כי אין עליהם תנאים. אם אין עליהם תנאים, אין עליהם מגבלות, הם לא יופיעו בהגדרה. רק מה שיש מחוץ לאלכסון. שם צריך להיות אפסים. טוב, הפעם S זה אוסף המטריצות האלכסוניות. אנחנו נשים לנו את כל שש התכונות שלנו. הנה, הן עולות לאט-לאט, כל שש התכונות. וכרגיל, ברגע שאני אלחץ על הכפתור, אנחנו נראה אילו מכל שש התכונות מאפיינות את קבוצת המטריצות האלכסוניות. התכונות שישארו, אנחנו נוכיח אותן. והנה הלחיצה. אהה! נשארנו עם חמש, נעלמו לנו, רק תכונה מספר שש נעלמה. כל חמש התכונות האלה מאפיינות מטריצות אלכסוניות. בואו נוכיח אותן. אז אנחנו צריכים לסמן לעצמנו את הקבוצה S. הפעם, בניגוד לפעם קודמת, אין לנו סימון נוח. מה זה אומר כל המטריצות האלכסוניות? זה המטריצות מסדר N על N, עבורם AIJ שווה 0, כש-i שונה מ-j, לא משנה מי זה i ומי זה j, הם לא שווים, יש לי 0, באיברי שלי מתאפס. זו הקבוצה, ועכשיו באמצעות הסימון הזה נוכיח את כל התכונות. s סגורה לכפל בסקלה. הנה הוכחה, אני לוקחת מטריצה בקבוצה s, אלכסונית, אני לוקחת אלפא, ואני לוקחת i שונה מ-j, אני תמיד אצטרך לקחת זוג אינדקסים שהם לא שווים, כדי להראות שמי שיושב במטריצה Alpha A יהיה עבור i שונה מ-j שווה ל-0, זה יבטיח לי מטריצה אלכסונית. הנה, אנחנו רוצים להראות שבמטריצה Alpha A, במקום ה-IJ, כאשר i שונה מ-J, אני יודעת את זה מראש, אני מקבלת 0. למה אני יודעת את זה מראש? כי זו המטרה שלי, להראות. מחוץ לאלכסון יש לי אפסים. טוב, מכל זה ההוכחה ממש פשוטה. מה זה Alpha A במקום ה-IJ? זה בעצם Alpha כפול ה AIJ, אבל I שונה מ-J, אז כל האיבר הזה הוא 0, ולכן יש לי Alpha כפול 0, שזה שווה ל-0. אז מה יש לי מחוץ לאלכסון במטריצה Alpha A? 0, ולכן Alpha A גם היא מטריצה אלכסונית. הלאה, תכונה 2, s סגורה לחיבור. עכשיו אני אקח שתי מטריצות אלכסוניות, a ו-B, אני אקח זוג אינדקסים i ו-j כאשר i שונה מ-j, ובואו נראה ש-a ועוד b, במקום ה-i,j עבור i שונה מ-j הוא באמת 0. בואו נעשה את החשבון. a ועוד b במקום ה-i,j שווה, לפי הגדרת חיבור מטריצות, ל-a, i,j ועוד b, i,j. אבל i שונה מ-j, זוכרים? אז מה יש לי ב-a במקום כש-i שונה מ-j? 0. ומה ב-b? גם 0. ולמה שווה 0 ועוד 0? ל-0. זהו, מחוץ לאלכסון של a ועוד b יש אפסים, ולכן a ועוד b שייך ל-s, גם היא אלכסונית. שלוש, s סגורה להעלאה בחזקה. בואו ניקח מטריצה. A בקבוצה S, ניקח איזשהו סקלר טבעי K בטבעיים, ואנחנו רוצים להראות ש-A בחזקת K גם היא מטריצה אלכסונית. טוב, מספרים טבעיים כהרגלנו לא תמיד, אבל הרבה פעמים מוכיחים באינדוקציה, אז בואו נעשה את זה. בסיס האינדוקציה K שווה 2, נכון. הבסיס הוא k שווה 1, אבל זוכרים, כש-k שווה 1, אני לא ממש עושה משהו. אז בואו נבחר את k להיות 2. מה זה a בריבוע? זוכרים, אני צריכה להראות העלאה בחזקה. לוקחים אלכסונית, כופלים בעצמה, מקבלים אלכסונית. הנה a, והנה עוד פעם a. זוכרים איך כופלים כפל מהיר? יש פה כל כך הרבה אפסים, שכפל מהיר ממש עוזר לנו. אלפא 1 כפול השורה הראשונה. אלפא שתיים כפול השורה השנייה, וכן הלאה. אז מה אנחנו מקבלים? מאוד פשוט. אלפא אחד בריבוע, אלפא שתיים בריבוע, אלפא אין בריבוע, וזה עבר בעש. אגב, אם אנחנו כבר כאן, כדאי לשים לב לדבר מאוד מאוד מיוחד. כשלוקחים מטריצה אלכסונית ומעלים אותה בריבוע, מה מקבלים? העלאה בריבוע של אברי האלכסון. איזו תופעה נחמדה וכיפית, כי זוכרים להעלות מטריצות בחזקה, זה עבודה קשה ומייגעת. כשהמטריצה היא אלכסונית, יש לנו עבודה ממש קלה. פשוט תעלו בחזקה את איברי האלכסון. זה מה שיצא לנו כאן. תכף נראה שזה נכון גם בחזקות גבוהות יותר. טוב, מהי הנחת האינדוקציה? הנחת האינדוקציה היא שהתופעה הזו קורית גם בחזקה יותר גבוהה, ש-a בחזקת k מינוס 1, זה אלפא 1K מינוס 1, אלפא 2K מינוס 1. כלומר מה עשינו? העלינו בחזקת K מינוס 1 את אברי האלכסון. עכשיו נוכיח את, הנחת, את הוכחת האינדוקציה, כלומר עבור K. הנה, A בחזקת K שווה, לפי הגדרת החזקה, A בחזקת K מינוס 1 כפול A. למה זה שווה? בואו נציב את הנחת האינדוקציה, הנה היא, ואת A. מה עכשיו אנחנו עושים? תזכרו, k מינוס 1 פעמים שורה ראשונה, כלומר k מינוס 1 פעמים, אלפא 1 והכל אפסים. אלפא 2 בחזקת k מינוס 1 כפול שורה שנייה, וכן הלאה. מה יוצא? נכון, אלפא 1 בחזקת k, אלפא 2 בחזקת k, וכן הלאה. לא רק שהמטריצה היא אלכסונית, בנוסף אנחנו לומדים שלקחת מטריצה אלכסונית ולעלות בחזקת k פירושו, לעלות בחזקת K את אברי האלכסון. איזו עבודה כיפית. אנחנו אוהבים מטריצות אלכסוניות. הנה תכונה 4, S סגורה לכפל. טוב, זה כבר פשוט, כבר ראינו כמעט את כל ההוכחה, נכון? ניקח שתי מטריצות ב-S. הפעם, בגלל שזה A ו-B, זו לא אותה מטריצה. טוב, לא נורא, אז לא יהיה לנו חזקות. מה כן יהיה לנו? אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא N באלכסון, ביטא 1, ביטא 2 עד ביטא N. מה קורה כשכופלים? בדיוק אותו דבר. אלפא 1 פעמים, השורה הראשונה, אלפא 2 פעמים, השורה השנייה, וכן הלאה. מה מקבלים בסוף? אלפא 1, ביטא 1, אחר כך אלפא 2, ביטא 2, וכן הלאה. ומחוץ לאלכסון, נשארו לנו אפסים. לכן מהי התוצאה? מטריצה אלכסונית. ותכונה חמישית ואחרונה, האיברים ב-S מתחלפים בכפל, כלומר, אלכסונית כפול אלכסונית, או להפוך את הסדר, נקבל את אותה תוצאה. בואו נראה את זה. לוקחת שתי מטריצות אלכסוניות ופשוט כופלת. כפל של מטריצות אלכסוניות הוא ממש פשוט. הנה A כפול B. ראינו שזה שווה ל-Alpha 1 Beta 1 באלכסון Alpha 2 Beta 2. הנה, זה עדיין מופיע לנו פה מול העיניים, זו התוצאה. מה עכשיו נעשה? תזכרו, אנחנו רוצים להגיע מ-AB ל-BA. מה נשאר לנו לעשות? להחליף בין הסקלרים, הרי מותר לנו. סקלרים מתחלפים בכפל. אז במקום Alpha 1 ביטא 1, נכתוב Beta 1 Alpha 1, Beta 2 Alpha 2 וכן הלאה, וזה בדיוק B כפול A, נכון. פה סיימנו להוכיח את חמש התכונות שמאפיינות מטריצות אלכסוניות. זהו חברים, סיימנו לה פעם, תודה רבה. פעם הבאה... עוד קבוצה של מטריצות מיוחדות, יש לנו עוד כמה כאלה. תודה רבה.